ישנם מקומות בארץ שלרגע נדמה לך שעברת למציאות אחרת. ברמלה, על רקע מסגדים בין אזור תעשייה הומה לשכונה קטנה, חבוי מקום כזה. Underneath the lantern by the barricade, darling, I remember the way you used to wait. Was there that you whispered tenderly that you'd love me, you'd always be my lady of the lamplight, my only darling. הנה, את שואלת מה זה. באנגליה, שהייתי לפני שנה, באתי לגייט וויק, הם ראו אותי בתלבושת הזאת, קמו ממקומם ומחאו לי כפיים. כל שנה, ביום הראשון של חודש נובמבר, מתקיים טקס לנופלים של האימפריה הבריטית בשתי מלחמות העולם. הטקס מתקיים בו זמנית בכל בתי הקברות הבריטים באשר הם. במלחמת העולם הראשונה, מספר הנופלים היה רב. נוצר הצורך לגבור את החללים באופן מסודר בארץ נפילתם. לצורך העניין, הוקמה ועדה אשר קבעה מתכונת אחידה של בתי קברות בריטים בכל העולם וטקס אזכרה אחיד. Thank you for coming today to this beautiful and restful place. We also owe a debt of gratitude to Paul Price and the Commonwealth War Graves Commission, who work in Israel and the Palestinian territories to maintain the graves of soldiers from so many nations who fought and died in the First and Second World War and in other conflicts. יש בארץ 6 בתי קברות בריטים. הייחוד של בית הקברות הזה הוא הבית קברות הגדול ביותר בתחומי מדינת ישראל. את התכנון של בתי הקברות הטילה ועדה על כמה אדריכלים מאוד מפורסמים באותם ימים, ובאיזשהו מקום נתנה חופש של ביטוי, אבל נקבעו כמה כללים מנחים. ובכללים האלה נקבע שא', כל המצבות יהיו זהות לחיילים, כאשר ההבדל היחידי בין המצבה אחת לשנייה יכול להיות בצורת ראש המצבה, שיבדיל בין הלאום של חייל כזה לחייל אחר. זאת אומרת, אם המצבה הבריטית יש לה ראש מעוגל, המצבה הגרמנית היא בעלת ראש מחודד, ונקבע שתהיה סמל היחידה שבה שרת החייל, הפרטיו האישיים, וניתנה אפשרות לקרובי המשפחה להוסיף כיתוב אישי על כל מצבה עד ל4 שורות. בגלל גודלה של האימפריה הבריטית, נוצר בית קברות רב-לאומי, דתי ותרבותי. בטקס ניתן לראות את אותה רב-לאומיות ואף גישור בין אויבי עבר. במהלך הטקס פגשנו ישראלים שהתנדבו לשרת בצבא הוד מלכותה, וההוויה הבריטית עדיין נוכחת בחייהם. הרלד.
My father used to tell me many things about the life in the desert. He came from Cairo, and they came to take Jerusalem. And he was one. They believed that there was only 6 Jews that took Jerusalem with Allenby, and he was one of them. He used to tell me about the terrible lives of the soldiers in the desert. They didn't have enough food to eat. They lived in terrible conditions. They didn't choose to go in the army. They were taken for the army. But he volunteered when he was 17. רוב האנשים לא יודעים כמה התנדבו. את יודעת כמה התנדבו? אני יודעת שהרבה. סך הכל אני שירתתי בצבא הבריטי אז כמתנדב מהארץ. האוכלוסייה היהודית הייתה אז 500,000, 30,000 התנדבו. First, let us pray for the needs of the whole world, for peace and goodwill over all the earth, for unity and brotherhood within and between the nations. בשנת 41 בינואר נסעתי לסרפנט ואמרתי למגייסים הבריטים, אמרתי אני רוצה לגייס לצבא. יצאתי החוצה וזייפתי חתימה ונכנסתי ונשארתי בסרפנט עד חודש אפריל. אני התנדבתי, לא רצו לקבל אותי, מכיוון באתי מגרמניה והייתי מה קוראים אויב, ולא רצו לקבל אותי. הדבר היחיד שהציע לי לעשות orderly or cook. I went to the army. And then half a year later they repented and I could do almost anything I wanted and I got into radar. That was quite new at that time. And his fields, the poppies blow between the grasses grow and grow. מלחמת העולם השנייה יצרה תחושת איום גדולה. צעירים מכל העולם התנדבו לעזרת בנות הברית. ביניהם יהודים רבים אשר השתתפו באזורי הקרבות. ביום מיוחד זה מתקבצים לוחמים ומתנדבים ומתייחדים איש איש עם זיכרונותיו. יצאנו למצרים לראשונה, לעליית הפירמידות. בעקבה היינו שזה היה כבר קטן של כפריים, דייגים. התרחצנו בים סוף ודווקא בילינו אבל שם חמאות היה. הייתי בקוסטל קומנד, נגד U-boats. Can I speak in English? Over the Atlantic and against shipping in the Norwegian coast. Means we were protecting the convoys on the Atlantic because they were being attacked by U-boats, by submarines. My husband was in Normandy. He has a Normandy medal. להגיד לך את האמת, לא כל חייל הוא בקרבות. לכל חייל קרבי יש 4-5 חיילים בעורף. אנחנו פירקנו אוניות עם דלק, עם תחמושת, עם אוכל. זה העבודה שלנו. ממש בחזית לא הייתי. אני הייתי על אוניות בתוך מפרץ של טוברוק. שכל רגע היו באים הגרמנים והיו מפציצים את האוניות. למה באוניות היה חומר למלחמה. ינוחו בשלום על משכבם ויעמדו לגורלם לקץ הימים אחרי ככלות הכל לבדו ימלוך נורא. Brothers and sisters, we gather today to remember before God those who gave their lives in the service of their country in war. But first let us pray for the needs of the whole world, for peace and goodwill over all the earth, for unity and brotherhood within and between the nations.
החייל האחרון שנהרג על אדמת ארץ ישראל בתקופת המנדט הבריטי היה רוני סמית, שנהרג ב-9 במאי 1948, 5 ימים לפני תום המנדט, ונקבר בקצה השורה בבית הקברות ברמלה. At the going down of the sun and in the morning, we will remember them. We will remember them. We'll meet again. Don't know where, don't know when, but I know we'll meet again some sunny day. Many of the countries represented here today were once at war with one another, and the fact that we are here jointly remembering the fallen is the strongest sign we can send that armed struggle is not inevitable. And I think part of our commitment to peace has to be this annual act of remembrance of those who died, hoping that their sacrifice would not be in vain. Do you have some friends in this area? Dead ones or alive ones? Not to my knowledge, and friends from that plenty time? of friends who are alive. From that time? Yes. No Jewish ones. I need to come here. Do you know somebody is buried here? No, but each year I try to put a stone on a different grave so that they know that somebody's been here, they're not forgotten altogether. You was British at that time? Yeah, I'm from Britain, yes. You are from Britain. Yeah, You're still living in Britain? No, I live here. I live here since 1948. Machar, I came as a volunteer. We feel still, although we don't feel English, we don't feel British, we feel Israeli. There is something there that reminds me of home. I don't know for how much longer I'll be able to come here, but as I can, then I'll come. We'll meet again. Don't know where, don't know when, but I know we'll meet again some sunny day. אז אם אתם רוצים להרגיש קצת אווירה בריטית, אתם מוזמנים לבקר בבית הקברות הבריטי ברמלה, להשתתף בטקס הזיכרון ולחוות חוויה מיוחדת.